לזוכה. פרס עיצוב התלבושות הטוב ביותר, מוענק ל... מאיה ליבוביץ', המועדון לספרות יפה. זה כבד. לא האמנתי, אז לא הכנתי כלום, ואני אעשה את זה קצר. אבל תודה לגלעד, אמיליו שנקר, וליוסי מאירי על הסרט המטורף. לג'ון, יונתן יעקובי, שבכלל הביא אותי לזה, והוא חבר יקר ואהוב ומוכשר. ולכל מי שעזר לי על הסט, אינבר קמפ, רוני יורמן ונינה לחמן, שהיו איתי ברגעים הקשים, ולכל החברים והמשפחה היקרה, ותודה רבה, אומייגאד. Oh